שלום לכולם, איזה כיף שהצטרפתם אלינו היום. שמי יאנה שמבה ואני מחנכת כיתות א' ב' בבית ספר אבלינה דה רוטשילד בירושלים. ואנחנו נלמד היום ביחד חשבון. מה נלמד היום? קודם כל יהיה לנו כמה חידות לפתיחה. ואז נדבר על בעיות מילוליות. מה זה בעיות מילוליות? מתי פוגשים בהם? נלמד דרכים ושלבים לפתרון הבעיות. ונתנסה ביחד לפתור בעיות מהחיים. בסוף אתם תקבלו משימות להמשך של תרגול. אז בואו נתחיל. קודם כל, בשביל שנוכל להיות ביחד בשיעור, אנחנו צריכים שני דברים מאוד בסיסיים. עיפרון ודף. אז מי שאין לו עכשיו רץ מהר מהר להביא, זה מאוד חשוב להמשך השיעור. לכו תביאו, אני מחכה לכם. טוב, מוכנים? הבאתם? קדימה. אז אנחנו יכולים להתחיל. אז יש לי עכשיו חידה. שני ילדים שיחקו בחול, בחוף הים. אחד מהם בנה ארמון אחד מחול. השני בנה שלושה ארמונות מחול. הם החליטו לחבר את הארמונות שלהם ביחד. כמה ארמונות יהיו להם ביחד? מה אתם אומרים? ארמון אחד. נכון מאוד. כשמחברים את כל הארמונות ביחד, יצא ארמון אחד. אמנם גדול, אבל אחד. כדי לתקן חצי גג, צריך לשלם 100 שקל. כמה עולה לתקן גג שלם? מה אתם אומרים? גג שלם, לא צריך לתקן אותו. נכון? אם הוא שלם, הכל בסדר. ויחידה שלישית. בחצי קרחת יש 6 שערות. כמה שערות יש בקרחת שלמה? מה אתם אומרים? נכון? בקרחת שלמה אין בכלל שערות. 0 שערות. מה המשותף לכל החידות ששמתי לכם עכשיו? שאם אנחנו רק נתייחס למספרים שבחידות האלה, נגיע לתשובות שהן לא הגיוניות. 1 ועוד 3 זה 4, אבל יצא לנו ארמון 1. חצי גג זה 100 שקל, אבל גג שלם, אם הוא שלם לא צריך לתקן אותו. וחצי קרחת, קרחת שלמה. כי בבעיות שקורות לנו בחיים, לא מספיק רק להסתכל על המספרים שלמדנו, אנחנו צריכים גם לצרף את ההיגיון ואת המחשבה שלנו. מה זה בעצם בעיות מילוליות? בעיות מילוליות זה כל מה שקורה לנו בחיים. עד עכשיו בבית ספר, בשיעורי חשבון, למדנו תרגילים, למדנו לפתור כל מיני תרגילים, אבל בחיים האמיתיים אנחנו לא פוגשים בדרך כלל תרגיל, אנחנו פוגשים בעיה שהיא מורכבת מכמה דברים. ואז אנחנו צריכים להשתמש בכל מה שלמדנו עד עכשיו, כדי לחשוב איך לפתור את הבעיות האלה, ובעיות קורות לנו כל הזמן. כל הזמן קורות לנו בעיות, וכל הזמן אנחנו פותרים אותם אפילו בלי שאנחנו שמים לב. אז בואו נראה, מה אנחנו כבר יודעים? למדנו חיבור, למדנו חיסור, למדנו מספרים עד 100, חלקנו אולי כבר התחילו ללמוד כפל, דיברנו על מספרים דו ספרתיים, חצי ורבע, כל מיני נושאים שאנחנו כבר למדנו. אבל
זה לא מספיק בשביל לפתור בעיות. כי כמו שבהכנת אוכל, לא מספיק שיהיו לי את חומרי הגלם, אני גם צריכה לדעת מה לעשות עם חומרי הגלם, אותו דבר אצלנו. לא מספיק שיש לי את כל הידע, אני צריכה לדעת עכשיו איך להשתמש בו. כדי להצליח לפתור בעיות, צריך לדעת איך להשתמש במה שלמדתי. וזה מה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו ביחד. אז בואו נקרא את הסיפור הבא. גיא והדס החליטו לעזור להורים וללכת לקנות במכולת את מה שחסר בבית. כל אחד הביא את הארנק שלו. להדס היו בארנק 3 מטבעות של 5 שקלים ו2 מטבעות של שקל. לגיא היו בארנק 2 מטבעות של 10 שקלים. בדרך למכולת הם רבו ביניהם למי יש יותר כסף. למי באמת יש יותר כסף? בכמה יותר? מה אתם אומרים? זו חידה קשה. ארוכה, כתוב פה הרבה דברים, מה רוצים איתנו, ובסוף יש שתי שאלות. אז בואו נעבור על זה שלב שלב. שלב הראשון, אנחנו קודם כל קוראים את השאלה. אם צריך, קוראים אותה עוד פעם ואפילו עוד פעם. אנחנו צריכים להבין את כל השאלה הזאת, את כל הסיפור. ומה שיכול לעזור לנו זה הדמיון וגם ציור. ממש לצייר את מה שסיפרו לנו. לא להתבייש, לצייר את הדברים, לצייר את הילדים, לצייר את המטבעות, לדמיין איך הם הולכים למכולת, איך הם לוקחים את הארנק, איך הם רבים בדרך. תדמיינו, אני בטוחה שזה קרה לכם מתישהו. השלב השני, אנחנו שמים לב לשאלה. אחרי שקראנו את הכל והבנו את הסיפור שקרה, אנחנו יורדים למטה ובודקים רגע מה שואלים אותנו בכלל. לפעמים אנחנו נראה שהשאלה בכלל לא קשורה לדברים שאנחנו חשבנו. שלב 3. מסננים את הפרטים הלא חשובים. אחרי שהבנו את כל הסיפור וקראנו גם מה השאלה, השאלה עוזרת לנו להתמקד במה שחשוב. יש דברים שלא קשורים. לא משנה לי כמה עצים הם ראו בדרך, לא משנה לי גם איזה בגדים הם לבשו. אני אתעלם מכל הפרטים האלה. אני אתייחס רק לפרטים החשובים שאותם אני צריכה בשביל השאלה. והשלב הרביעי, חושבים ומתכננים מה צריך בשביל להגיע לפתרון. לפעמים נדרשים מספר שלבים. אוקיי, שימו לב. אחרי שהבנתי את הכל, אני חושבת, רגע, אז כדי להגיע לתשובה, אני צריכה לדעת כמה פה, ואני צריכה לדעת כמה פה, ואני צריכה לדעת ממש לתכנן לי מה אני צריכה, ואז להתחיל לעבוד לפי התכנון. אז אנחנו נחזור לשאלה ואנחנו נפתור אותה עכשיו ביחד. גיא והדס החליטו לעזור להורים וללכת לקנות במכולת את מה שחסר בבית. אני מקווה שגם אתם עוזרים להורים עכשיו. כל אחד הביא את הארנק שלו. להדס היו בארנק 3 מטבעות של 5 שקלים ו2 מטבעות של שקל. לגיא היו בארנק 2 מטבעות של 10 שקלים. בדרך למכולת הם רבו ביניהם למי יש יותר כסף. למי באמת יש יותר כסף? בכמה יותר? אז אמרנו שקודם כל אנחנו רוצים להבין את השאלה. ושדמיון וציור עוזרים לנו. אז הנה, ציירתי פה את הדס ואת גיא. עכשיו אני מציירת את הכסף שיש להם בארנק. כתוב לנו שלהדס היו 3 מטבעות של 5 שקלים. אז הנה 3 מטבעות של 5 שקלים. ו2 מטבעות של שקל. אז 2 מטבעות של שקל. עכשיו אנחנו עוברים לכסף של גיא. לגיא היו בארנק 2 מטבעות של 10 שקלים. אז הנה ציירנו 2 מטבעות של 10 שקלים. ועכשיו, מה הייתה השאלה? למי באמת יש יותר כסף? לכן אני צריכה לספור את הכסף של כל אחד. אז הכסף של הדס, 5 ועוד 5 ועוד 5, 15. ועוד 2, 17. 17 שקלים להדס. הכסף של גיא יותר קל לספור, 10 ועוד 10, 20. עכשיו ממש מול העיניים יש לי את התשובה. אני רואה שלגיא יש יותר כסף. למי באמת יש יותר כסף? לגיא. למרות ששימו לב, זה יכול להיראות שלהדס יש יותר כסף, כי יש לו יותר מטבעות, אבל המטבעות של גיא שווים יותר. עכשיו שואלים אותנו משהו קצת יותר קשה. בכמה יותר? בכמה יש לגיא יותר מהדס? איך עונים על זה? בכמה 20 הוא גדול מ-17? מה ההפרש ביניהם? 20 גדול מ-17 ב-3. אפשר גם לבדוק את זה ככה. נתחיל מ-17 ונספור עד שנגיע ל-20. 18, 19, 20. הרווח ביניהם הוא 3. 20 פחות 17 שווה 3, ב-3 שקלים יותר. ושימו לב, סימנתי פה שרק שתי השורות האלה הם אלה שהיו חשובות לנו בשביל להגיע לתשובה. אז עכשיו יש לנו
המשך של הסיפור על הדס וגיא, אני אקריא לכם, ואחר כך אתם לבד תנסו לפתור. אז בואו נקרא. גיא והדס הגיעו לחנות. הם היו צריכים לקנות גבינה צהובה, לחם, ביצים. במקרה שיש במקולת, כי במקולת שלנו אין כל כך ביצים עכשיו. האם יספיק להם הכסף? האם יוכלו גם לקנות שני ארטיקים לעצמם? וואי וואי, איזה שאלה. איך נדע לענות? אז שימו לב, שמתי לכם את המחירון של החנות. רואים במחירון כמה עולה כל דבר, אפילו הקפתי בעיגול את מה שהם צריכים. מתחת למחירון יש לנו תזכורת כמה כסף יש לגיא וכמה כסף יש להדס. תשבו עם הדף ועם העיפרון ותחשבו מה אתם צריכים לעשות כדי לענות על השאלה. האם יספיק להם הכסף שלהם לקנות את שלושת הדברים? והאם הם יכולים גם לקנות שני ארטיקים לעצמם? אז יש לכם 3 דקות, בהצלחה! אז איך היה לכם? הסתדרתם או שהיה קצת קשה? גם אם היה קשה, לא נורא בכלל. זה מאוד הגיוני ואנחנו נעבוד על זה עכשיו ביחד. אז בואו נראה. גיא והדס הגיעו לחנות. הם היו צריכים לקנות גבינה צהובה, לחם, ביצים. האם יספיק להם הכסף? האם יוכלו גם לקנות שני ארטיקים לעצמם? אז בואו נבדוק עכשיו. כדי לדעת האם יספיק להם הכסף, אני צריכה לדעת שני דברים. אני צריכה לדעת קודם כל כמה כסף יש להם, ואני צריכה לדעת כמה עולה מה שהם צריכים. אז בואו נראה. כמה כסף יש לגיא והדס? אם יש להם מטבע של 10 ועוד מטבע של 10, שזה ביחד 20, נכון? ויש להם 3 מטבעות של 5, שזה 15 ועוד 2 שקלים. זה ביחד 17, 20 ועוד 17, אני יכולה לעשות 17 זה 10 ו-7,
20 ועוד 10, 30, ועוד 7, 37. 37 זה הכסף שיש להם. עכשיו בואו נראה כמה כסף עולים המצרכים שהם צריכים. הם צריכים גבינה, הגבינה עולה 4 שקלים. נכון? גבינה צהובה. הביצים עולים 12 שקלים, והלחם עולה 6 שקלים. אנחנו צריכים לעשות עכשיו תרגיל שרשרת ולחבר את שלושת המספרים האלה. 4 ועוד 12 ועוד 6. עכשיו אני אגיד לכם משהו. בתרגיל שרשרת אמנם כדאי לפתור תמיד לפי הסדר, אבל אם כל התרגיל שרשרת זה חיבור, מותר לנו גם קצת לשנות את הסדר לפי מה שנוח לנו. עכשיו אני שמה לב, העיניים שלי קלטו, שיש פה 4 ו-6. 4 ו-6 אני כבר זוכרת שזה 10, זוכרת את זה בעל פה. תעירו אותי באמצע הלילה, אני יודע שזה 10. ו-10 זה מספר שנוח לי יותר לעבוד איתו. אז יותר נוח לי לחבר קודם את ה-4 וה-6, זה ביחד 10, ואז לחשוב כמה זה 10 ועוד 12. 10 ועוד 12 זה 32. 10 ועוד 10. סליחה, 10 ועוד 12, 22. 10 ועוד 10 זה 20, ועוד 2, 22. אז מה שהם צריכים לקנות בחנות עולה 22, הכסף שיש להם זה 37. אז מה, יספיק להם הכסף או לא? יספיק, נכון? כי יש להם יותר כסף אפילו ממה שצריך. אם היה להם בדיוק 22, אז היה מספיק להם בדיוק. אבל יש להם יותר, אז זה גם בסדר. אם היה להם פחות מ-22, אז זה לא היה מספיק. אז על השאלה הראשונה אנחנו ענינו, נכון? האם יספיק להם הכסף? כן, כסף מספיק. אבל השאלה השנייה, האם יוכלו גם לקנות שני ארטיקים לעצמם? מכירים את זה שמתחשק לכם קצת לקנות משהו לעצמכם במקולת? בואו נראה. ארטיק עולה 3 שקלים. הם רוצים לקנות שני ארטיקים. שני ארטיקים זה 3 ועוד 3, זה ביחד 6. זה אומר שבמקום שכל הקנייה תעלה להם 22, היא תעלה להם 22 ועוד 6. כמה זה 22 ועוד 6? 23, 24, 25, 26, 27, 28. כל הקנייה תעלה להם 28 שקלים. ולהם יש 37 שקלים. זה עדיין יותר, ולכן הם יכולים לקנות לעצמם שני ארטיקים. איזה כיף! נכון? ממש כיף להם. אז בואו נמשיך. יש המשך לסיפור. גיא והדס צעדו הביתה תוך כדי אכילת הארטיקים. אמרה הדס, היו לנו ביחד 37 שקלים וקנינו ב-28 שקלים. שאל גיא, אז כמה כסף נשאר לנו? הסתכלה הדס בארנק ואמרה, נשארו לנו 10 שקלים. נראה לי שיש כאן טעות, אמר גיא. האם גיא צודק? הסבירו, מה אתם חושבים? זה בסדר? זה נכון שנשארו להם 10 שקלים או לא? תחשבו טוב, לפי השלבים שאמרנו, אוקיי, לקרוא, להבין את השאלה, לצייר לעצמכם בצד את מה שצריך, לראות מה בדיוק השאלה, מה הפרטים שלא חשובים, ותנסו לענות על זה, יש לכם 3 דקות, בהצלחה.
טוב, הצלחתם לפתור? בואו נראה את זה עכשיו ביחד. גיא והדס צעדו הביתה תוך כדי אכילת הארטיקים. אמרה הדס, היו לנו ביחד 37 שקלים, וקנינו ב-28 שקלים. שאל גיא, אז כמה כסף נשאר לנו? הסתכלה הדס בארנק ואמרה, נשארו לנו 10 שקלים. נראה לי שיש כאן טעות, אמר גיא. האם גיא צודק? הסבירו. אז בואו נראה. אם היו להם 37 שקלים, והם קנו ב-28 שקלים, והם רוצים לדעת כמה צריך להישאר, אנחנו צריכים לעשות תרגיל חיסור. 37 פחות 28. אוי, זה תרגיל ממש קשה. איך פותרים כזה תרגיל? לא למדנו כאלה דברים מכיתה א'. אז מה, לא נורא. אפשר ללמוד, לפתור גם דברים שלא למדנו. אפשר לעזר בציור בקיצוב. תראו, אני יכולה לצייר את 37 ככה. זה 10. זה עוד 10. זה עוד 10. זה 30. ו7, אני אצייר 5. אתם אומרים, 5 זה חצי של 10. ועוד 2. זה 7. אז יש פה 37. עכשיו אני צריכה להוריד מתוך זה 28. אז להוריד 20 זה קל. אני מורידה 10. אני מורידה עוד 10. הורדתי 20. עכשיו, נעשה את זה ככה שיהיה לכם יותר ברור. עכשיו אני צריכה להוריד גם 8. אז אני מורידה את כל השבע האלה, ונשאר לי להוריד עוד אחד. מתוך העשר הזה אני צריכה להוריד אחד. אם היה לי 10 והורדתי אחד, כמה נשאר לי? נשאר לי 9. נכון מאוד. 37 פחות 28 זה שווה 9. היו אמורים להישאר להם 9 שקלים בארנק, אבל נשארו להם 10. ולכן גיא באמת צודק. נכון, יש פה איזושהי טעות. והנה הסבר. 37 פחות 28 שווה 9. לכן הם צריכים להישאר אצלם 9 שקלים ולא 10. אז בואו נראה את המשך הסיפור. גיא והדס חזרו למכולת כדי להחזיר את השקל. הארטיקים נגמרו בינתיים, והם עדיין היו קצת רעבים. פתאום הם שמו לב לביצי ההפתעה שעל המדף. מכירים את ביצות ההפתעה עם השוקולד? אי אפשר, אמר גיא, אם קונים לנו, אז צריך לקנות גם לאודי הקטן, הוא יקנה בנו. אז נקנה גם בשבילו, אמרה הדס. אני לא בטוח שיש לנו מספיק כסף, אמר גיא. כל ביצת הפתעה עולה 3 שקלים. האם יש לילדים מספיק כסף לקנות 3 ביצות הפתעה? מה אתם חושבים? הם הולכים לחנות, יש להם 10 שקלים, הם הולכים להחזיר שקל אחד, והם רואים את הביצים האלה, והם נורא רוצים לשניהם, והם יודעים שהם חייבים אז לקנות לאח שלהם. האם זה יספיק להם בשביל לקנות ל3 ילדים? יש לכם 3 דקות, דף ועיפרון, צאו לדרך.
טוב, אז בואו נראה האם הצלחת לפתור את זה. בואו נקרא את זה שוב. גיא והדס חזרו למכולת כדי להחזיר את השקל. הארטיקים נגמרו בינתיים והם עדיין היו קצת רעבים. פתאום הם שמו לב לביצי ההפתעה שעל המדף. אי אפשר, אמר גיא, אם קונים לנו, אז צריך לקנות גם ליהודי הקטן, הוא יקנה בנו. אז נקנה גם בשבילו, אמרה הדס. אני לא בטוח שיש לנו מספיק כסף, אמר גיא. כל ביצת הפתעה עולה 3 שקלים. האם יש לילדים מספיק כסף לקנות 3 ביצי הפתעה? אז בואו נראה. קודם כל, יש להם 10 שקלים, נכון? אבל הם גילו בעצם ששקל אחד הביאו להם בטעות, הוא לא שלהם. הם החליטו להחזיר, אז הם מחזירים שקל אחד, נשארים להם 9 שקלים. זה הכסף שיש להם. זה הכסף שיש להם. עכשיו, בואו נראה כמה עולות ביצי ההפתעה האלה. ביצה אחת, נצייר אותה כאן, בסדר? עולה 3 שקלים. עוד ביצה עולה 3 שקלים, ועוד ביצה עולה 3 שקלים. יש לנו 3 ביצים, כל אחת עולה 3 שקלים. כמה זה 3 ועוד 3 ועוד 3? יש לנו פה תרגיל שרשרת. נכון? ואולי גם קצת תרגיל כפל, כי יש פה 3 פעמים 3. 3 ועוד 3 זה 6, ועוד 3 זה 9. אם הם יקנו את כל, את 3 ביצי ההפתעה, זה יעלה להם 9 שקלים. האם יש להם כסף? כן, יש להם בדיוק. אם הם יקנו את ביצי ההפתעה, יש להם בדיוק כסף לשלם על זה, ויגמר להם כל הכסף. בואו נראה שצדקנו. כן. יש להם בדיוק 9, 3 ועוד 3 ועוד 3 שווה 9. יפה מאוד. אז הנה המשך הסיפור שלנו. בדרך חזרה הביתה הם שיחקו במשחק הצעדים. גם לכם יש משחקים כאלה שאתם אוהבים לעשות בדרך? אז הנה גם הם עשו משחק, אתם יכולים גם לקחת מהם את הרעיון. כל אחד משער כמה צעדים יש להם עד הבית, ואחר כך מתחילים לספור צעדים ובודקים מי היה קרוב יותר. גיא חשב שיש להם 100 צעדים עד הבית. הדס חשבה שיש להם 90 צעדים עד הבית. לאחר שספרו את מספר הצעדים, יצא שהניחוש של גיא היה קרוב יותר. טוב, אני אסביר רגע עוד פעם את המשחק שלהם. לפני שהם הולכים, הם אומרים, טוב, כמה צעדים ייקח לנו עד הבית? גיא חשב, נראה לי ייקח לנו 100 צעדים. הדס חשבה, נראה לי ייקח לנו 90 צעדים. ואז הם התחילו ללכת הביתה, מתחילים, הולכים וסופרים כל צעד. 1, 2, סופרים, סופרים, סופרים. כשהם הגיעו לביתה, סיימו לספור, הם ראו שגיא הוא ניצח, כי הניחוש שלו היה יותר קרוב. אז מה אתם אומרים? מה יכול להיות מספר הצעדים שצעדו עד שהגיעו הביתה? תנו לי דוגמה למספר אחד שזה יכול להיות מספר הצעדים. האם יש עוד אפשרויות? אם כן, רשמו כמה מהן. אז קחו את הדף, קחו את העיפרון, תחשבו על זה, בהצלחה.
טוב, אז איך היה לכם? מה אתם אומרים, היה קשה? או שדווקא הסתדרתם? אז בואו נבדוק את זה עכשיו ביחד. בדרך חזרה הביתה הם שיחקו במשחק הצעדים. כל אחד משער כמה צעדים יש להם עד הבית, ואחר כך מתחילים לספור צעדים ובודקים מי היה קרוב יותר. גיא חשב שיש להם 100 צעדים עד הבית. הדס חשבה שיש להם 90 צעדים עד הבית. לאחר שספרו את מספר הצעדים, יצא שהניחוש של גיא היה קרוב יותר. מה יכול להיות מספר הצעדים שצעדו עד שהגיעו הביתה? האם יש עוד אפשרויות? אם כן, רשמו כמה מהן. אז שימו לב, כתבתי את המספר 100 וכתבתי את המספר 90. זה היה הניחוש של גיא, זה היה הניחוש של הדס, ואומרים לנו בשאלה שהניחוש של גיא היה קרוב יותר. זאת אומרת, אנחנו צריכים לחשוב על מספר שהוא יותר קרוב ל-100 מאשר ל-90. איזה מספר יותר קרוב ל-100 מאשר ל-90? אז בואו נראה, בין 100 ל-90 יש לנו 91, 92, 93, 94, 95, נכון? אז ברור לי שמה שבאמצע, אני צריכה משהו שהוא מהאמצע והלאה, נכון? 95 הוא בדיוק באמצע בין שניהם, אז אם זה היה יוצא ל-95 צעדים, לא היו אומרים לנו שגיא זה שניצח, כי הם היו בדיוק באותו מרחק. אז זה אומר ש-96 ומעלה, זה באמת יכול להיות התשובה של גיא. אבל חשוב שתראו עוד משהו. אל תחשבו שזה רק מספר שהוא עד 100. יכול להיות שזה בכלל היה מספר צעדים הרבה הרבה יותר גדול. אולי זה היה 110, אולי 120, אולי 200 אפילו זה היה. לא משנה. כל עוד זה יותר גדול מ-96, זה כבר יותר קרוב ל-100 מאשר ל-90. אז אפילו אם יצא להם בסוף 200 צעדים, מי שיותר קרוב לתשובה הנכונה, זה גיא, נכון? אז בואו נראה מה יש לנו הלאה. קודם כל סימנתי פה, מה חשוב לנו פה בשביל לדעת את התשובה. גיא חשב שיש להם 100 צעדים עד הבית, הדס חשבה שיש להם 90. זה המשפט שחשוב לנו בשביל השאלה. והניחוש של גיא היה קרוב יותר. טוב, שימו לב. בעיות מילוליות הם מצבים שונים מחיי היום-יום שאנחנו לומדים לפתור בעזרת הידע שרכשנו עד כה. זה מה שניסינו להראות, שבעצם בכל הסיפור שקורה לנו, בכל דבר הכי פשוט, מסתתרות שהן בעיות מילוליות שאנחנו צריכים לפתור. מחלקים לנו משהו, אנחנו צריכים להסתדר בין האחים, איך נחלק בין כולם. זה כל מיני בעיות שקורות לנו ואנחנו פותרים אותם בעזרת הכלים שרכשנו. אז בואו נסכם. מה השלבים לפתרון? קודם כל קוראים ומבינים. נעזרים בדמיון ובציור. דבר שני, שמים לב לשאלה, מה בדיוק שאלו אותנו? דבר שלישי, מסננים את הפרטים הלא חשובים. בכל סיפור, בכל בעיה, יש דברים שהם לא קשורים לבעיה. אנחנו שמים אותם בצד. דבר רביעי, חושבים ומתכננים. מה צריך לעשות בשביל להגיע לפתרון? ולדעת שלפעמים יש כמה שלבים. לא תמיד הפתרון הוא כל כך בקלות נמצא לנו. ועכשיו אנחנו נראה אתכם מנסים להתמודד לבד. אתם תנסו לבד. אני קוראת לכם את שני הסיפורים, זה לא קשור עכשיו להדס ולגיא, שני סיפורים אחרים, ואתם תחשבו איך לפתור אותם. בכיתה א' יש 20 תלמידים. חצי מהתלמידים באו לטקס עם חולצה לבנה. שישה ילדים הגיעו עם חולצה שחורה, ולשאר הילדים יש חולצה צבעונית. כמה ילדים באו עם חולצה צבעונית? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה. סבא וסבתא נתנו לי דמי חנוכה. לפני כן היו לי 5 שקלים, ועכשיו יש לי 20 שקלים. כמה כסף קיבלתי מסבא וסבתא? קחו את הדף. קחו את העיפרון שלכם. יש לכם 10 דקות, תקראו שוב את השאלות. תלכו לפי השלבים שלמדנו, ותנסו לפתור. בהצלחה.
טוב, אז איך היה לכם? הצלחתם לענות על השאלות האלה? אני מאוד מקווה שכן. אני מקווה שנהנתם, שהחכמתם. ותשימו לב, תפתחו את העיניים, תסתכלו מסביב. יש המון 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 מצבים והמון בעיות שיש לנו כל הזמן, ואנחנו פותרים אותם כל הזמן. אולי עכשיו יהיה לכם קצת יותר קל להתמודד בכל מיני מצבים שאתם נפגשים בהם בבעיות. אז שיהיה לכם הרבה בהצלחה. ותהנו ותלמדו.